תן לי 30 שניות על בטיחות בצילה חופשית. כלל ברזל אצלי בבטיחות, דקה וחצי למטה, לא מעניין אותי מה אני רואה. דקה וחצי, הוא עולה למעלה, זה הכל. מי שמבין בצלילה ובציד, צילה של 20 מטר היא צילה עמוקה. חבר'ה, מי ששואל אתכם לאיזה מקום אתם צוללים, אין מה להתגאות, אוקיי? יש אנשים בעולם שצולים הרבה יותר עמוק מאיתנו, אוקיי? תיקחו את זה כהתזכורת לעזרה, להזכיר לעצמכם. שאנחנו מתעסקים בספורט מסוכן. כן, להישמע לגוף, ברגע שהגוף הגוף נותן את האותות שלו, את הסימנים שלו, ברגע שאתה מרגיש אפילו רק קמצוץ של משהו לא בסדר, אתה פשוט עולה למעלה. תכלס, בטיחות בצלילה חופשית, כמו בטיחות בכביש, כמו בטיחות בכל מקום. אלא מה? בצלילה חופשית, המרחק בין ההרגשה הטובה לבין המוות הוא אחד של קסקס. לא אצלו לבד בעיקר. וזמני מנוחה. ויכולות להשתמש ב... אני לא נגיד בשליש, אבל בחצי מהיכולת שלי. סבבה. תודה. טוב לך? כן. ההכנה, השהייה בקרקעית, ונשימות התוששות למעלה. לדעתי, זה הבסיס לכל מה שקשור. ועוד פעם, היכולת זה משהו שנכון להיום ולא נכון למחר. זאת אומרת, היכולת לאותה צלילה בדיוק. אף פעם לא מפעיל כוח פיזי מתחת למים. לא משנה אם צריכים לשוח דג מסלע, לא אם יש דג אפשר לשחרר חוט מגלגלת, אפשר לחכות עוד 10 שניות. לא להפעיל כוח פיזי מתחת למים, אל תבט של בטיחות בצלילה חופשית. הכלל שלי, מתוך כל הכללים, זה אל תצאו לים לבד. הנאה, חברים, כיף ו... מונע המוות, שזו מילה נוראית, בחלק גדול מהמקרים. הדבר הראשון שעולה לי לראש, אני חושב על בטיחות בצלילה חופשית, זה לא לשחרר אוויר בשום שלב, כי תמיד אתה רואה את הסרטים האלה שמולים לך למעלה, ואז מוציא לך בועות ואומר לילה טוב. לא להגזים, תשמע, שום דג בעיניי שבעולם לא שווה לי את זה. והייתי כמה פעמים קרוב שם על הגבול, זה לא כיף. הסטטיסטיקה מראה לנו שאף אחד איננו מוגן, ולכן צריך לשמור על כל הכללים ולצול בצורה הכי בטוחה שיש, ותמיד לזכור, צלילה חופשית שיש מחובה הרבה נעלמים היא כמו מלחמה, ואל מלחמה לא כדאי לצאת, במיוחד לא נגד עצמנו.